אין יהודי רחוק, אפילו היהודי הרחוק ביותר, שנראה כלפי חוץ, שאין לו שום קשר לקדוש ברוך הוא, הוא הקרוב ביותר לקדוש ברוך הוא. אני אספר לכם סיפור שלעולם לא שמעתם דבר כזה. סבא שלי עליו השלום נפטר לפני כמה שבועות, ובתוך ההזכרה של השיבה, הגיע יהודי תלמיד חכם מבני ברק, שהוא ראש כולל הארי, וסיפר סיפור מדהים. אתם יודעים שבכל בית מדרש, בית הכנסת, נוהגים להביא אנשים כל מיני כיבוד, אחד לרפואה, לעילוי נשמת, להצלחה, זה דבר של דבר יום ביומו. מספר הרב, הגיע להם לבית כנסת יהודי, נראה חרדי לכל דבר, עם כיבוד, שתייה, ושם על השולחן. הרב שואל אותו, שלום עליכם, בעבור מה הכיבוד הזה? לעילוי נשמת, להצלחה, לרפואה, מה זה? לא לעילוי נשמת, לא להצלחה, לא לרפואה, אז למה זה? הוא נראה שחור לבן, הוא מרים את השרוול שלו וכל היד שלו קעקועים משני הצדדים. אמר לו, הרב רואה, אני לא נולדתי חרדי ולא קרוב לזה אפילו. אתם רוצים באמת לשמוע למה הבאתי את הכיבוד? תשבו. הם יושבים כולם רבותיי, והוא מספר להם שהוא נולד בקיבוץ חילוני רחוק מאוד מתורה ומצוות. אין לו שום קשר לדת, לא יהדות, לא כיפור, לא שבתות, שום דבר. התחביב שלו מאז שהוא היה קטן זה לצלם נופים, בעלי חיים. היה הולך לכל מיני יערות, מצלם. החלום שלו זה היה לטוס לאפריקה למשך מספר שבועות, להיכנס לתוך הג'ונגל ולצלם את הדברים היפים ביותר שבבריאה. ככה היה. הוא טס באמת לאפריקה, הזכיר ג'יפ ממוגן, נכנס לתוך היערות שם, במשך ימים ולילות צילם דברים מטורפים מהטבע. יום אחד הוא נכנס בפנים לעומק והוא רואה שם ציפורים, משהו שלא רואים בעולם דבר כזה. הוא ירד מהאוטו, מהג'יפ, מתקדם קדימה לכיוון הציפורים בזהירות, מתחיל לצלם. אחרי כמה דקות של צילום, פתאום מרגיש דפיקה בגב, בום! והוא מרגיש שמרים אותו באוויר כמו איזה מחזיק מפתחות. הוא מסתכל ימין, מסתכל שמאלה, ומה הוא רואה? הוא רואה שתי שקושים ענקיים, מפלצות, מרים אותו ככה כמו איזה לולב. והוא מתחיל לצעוק, הלו, מה אתם רוצים? אני נענע את הרגליים ככה, כמו איזה אחד. הוא לא מבין, והם צועקים עליו, וו, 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 כמו איזה דובים, אין לו מושג. איך מדברים עם הדבר הזה? הם תופסים אותו ככה, מחזיקים אותה כמו איזה זה, ומתחילים ללכת. אין שום דבר, הוא יודע, הוא אומר, זהו, נגמר הסיפור. הם הולכים איזה 10 דקות, רבע שעה, הולכים והולכים והולכים. הוא מתחיל להריח ריח של מנגל. הוא מתקרב. עוד ועוד, הוא רואה כמות של קושים מפלצתיים כאלה ענקים. יושבים מנגל ענק, הוא רואה גולגלות על הרצפה. הוא רואה עצמות, הוא אומר, טוב, כנראה אני הולך להיות פה ארוחת ערב, הסטייק הבא. הוא אומר, מה אני עושה? הוא מנצל תקשר עם מישהו, אף אחד לא מתקשר, כולם צועקים עליו ככה. כל מיני עברות מפחידות, אין לו מושג. עד שלוקחים אותו לראש השבט, הוא יושב ככה בצד, ומביאים אותו אליו, הוא מנסה לתקשר איתו, מדבר איתו באנגלית. הוא רואה שהנה, הוא מבין אנגלית, הו, סוף סוף. לא, תעשה לי טובה, תרחם עליי. אמר לו, ברוך הבא, אתה יודע כמה זמן אנחנו מכירים, מחכים לארוחה טובה, אתה נראה לי, יש לך בשר משובח ביותר. לא, תעשה לי טובה, יש לי אישה וילדים, הוא לא, אז איפה הם? תביא אותם, תביא לנו סעודה כמו שצריך, אתה לבד, אתה יודע, זה לא מספיק להרבה, ראית כמה חבר'ה יש פה. לא, היום אתה תהיה בשביל ארוחת ערב, חבל הזמן, תעשה טובה, תרחם עליי, למה? אמר לו, מה זאת אומרת? אתה לא אוכל פרות, אתה לא אוכל בשר. הגיע הזמנך. רבותיי, תקשיבו טוב. הוא עומד, אין לו שום קשר לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, מה אני עושה? בחיים לא חלמתי שאני אסיים את החיים שלי על מנגל ארוחה לקניבלים. זה לא חשבתי לעולם. ואז עולה לו באותו רגע רעיון, שהוא לא יודע מאיפה זה הגיע לו. הוא אומר לו, אתה לא יכול לאכול אותי. הוא אומר לו, למה אני לא יכול לאכול אותך? הוא אומר לו, אני בן של הקדוש ברוך הוא של בורא העולם. אני יהודי. אמר לו, אתה יהודי? אתה יהודי? הוא התחיל ללכת אחורה מפחד. אמר לו, אני לא נוגע בך. אני לא נוגע בך, אני לא יכול לגעת בך. היהודי ככה נרגע, הנה, אולי יש לו איזה מפתח, איזה מילות שהוא יכול לברוח. ואז הוא מתקרב אליו וחזר, אמר לו, רגע, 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 תעצור, תעצור. מי אמר שאתה הבן של אלוקים? מי אמר שאתה הבן של בורא העולם? אולי אתה משקר עליי. תוכיח לי. איך אני אוכיח לך, ריבונו של עולם, זה אין לו שום קשר לתורה, אין מצוות, איך הוא יכיח לו, מה יכיח לו? לא, תקשיב, תקשיב, יש לי רעיון. אנחנו במקום הזה, אין לנו גשם כבר כמה שנים. יש בצורת. אנחנו משיגים מים משום מקום. הולכים קילומטרים להשיג קצת מים, יש לנו פה בורות של
מים ריקים, יבשים, אני צריך מים. אני לוקח אותך, מכניס אותך פה לחדר. יש לך עד מחר הבוקר להתפלל, לדבר עם האבא שלך, עם בורא העולם, שיוריד לנו פה גשם, ישים לנו מים. אם יורד גשם, סימן שאתה הבן של אלוקים, אם לא, מחר אתה ארוחת בוקר. רבותיי, תקשיבו טוב, לוקחים אותו, מכניסים אותו לתוך החדר. והוא נכנס בתוך ארבע קירות בחיים, לא דיבר עם הקדוש ברוך הוא, אין לו שום קשר לקדוש ברוך הוא, והוא מבין, ריבונו של העולם, אז זה או שהוא הופך להיות ארוחת בוקר, או שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא מתחיל לבכות, כמו שהוא לא בחר בחיים שלו, הוא אומר, ריבונו של העולם, אני לא יודע איך אני פונה אליך דווקא המקום הזה, ליד קניבלים, בחיים האמנתי שאני אגיע למקום הזה, אבל אתה חייב לעזור לי. תוריד להם גשם, תוריד, אני צריך מה, אני רוצה לצאת מפה חי, בבקשה ממך, אני מתחנן לך. רבותיי, תקשיבו טוב. אחרי כמה דקות יורד גשם. הוא שומע בחוץ את כל הקושים מוחאים כפיים, עושים ככה, מבסוטים, יורד גשם. מוצאים אותו החוצה בכבוד גדול, אומרים לו, שמע, אתה הבן של אלוקים, כל הכבוד. אומרים, יופי, אני יכול ללכת? אומר לו, מה פתאום? ראש השבט אומר לו, שמע, אתה הקמיע שלנו, אתה פה, כל מה שאנחנו צריכים, חביבי, אתה ישר אומר, מבקש מאלוקים, מה, אתה נשאר איתנו, אתה לא בורח לשום מקום. אומר, ריבונו של עולם, חשבתי שאני בורח לפה, מה אני עושה עכשיו? אומר לו, מה אתה רוצה עכשיו? מה אתה צריך? אומר לו, תקשיב, ירד גשם, זה יפה מאוד. יש לנו פה כמויות של בורות מים, אנחנו צריכים שכל הבורות יתמלו. אתה לא יכול להוריד לי קצת גשם ככה, תן לי כמות מכובלת של מים. אותו יהודי, לא יודע מאיפה זה בא לו, גם אמר, תקשיב טוב, יש ביהדות דבר שנקרא מקווה. בשביל להתפלל כמו שצריך לבקש מאלוקים, אני צריך לטבול במקווה. אני חייב ללכת לטבול, אחר כך אני אצליח לתפילה, חבר לך על הזמן. טוב, אבל לא בשמחה, תלך, יש לך פה נער, שם, תלך שם, לכיוון ההוא, יש לך 10 דקות, יש לך שם נער, תלך, תטבול שם. אמר לו, אני הולך. אמר לו, לא, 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 בן של אלוקים לא הולך לבד, הולך עם שמירה. יש לך פה עריות, נמרים, מסתובבים פה. אמר לו, אני לא צריך שמירה. אמר לו, אתה צריך שמירה שלא יגעו בך. קיצור, הצמיד אליו עוד כמה גורילות, אלה הולכים איתו ביחד. הוא אומר, ריבונו של עולם, איך אני בורח מהם עכשיו? הוא מגיע קרוב לנהר, הוא מתחיל לראות את זה מרחוק, אמר, אתם תעצרו פה. אתם אסור לכם לראות שאני טוב על זה, לא מכובד, אתם תעצרו פה, תחכו, אני הולך. אבל אסור לכם להסתכל, תסתובבו צד שני, אני אציין מצוות ואני חוזר. ככה היה רבותיי, הוא מגיע לשם, הוא רואה שהם מסתכלים לכיוון השני, דופק ריצה לכיוון הג'יפ שלו, עולה לאוטו ובורח. אומר לרב אותו יהודי, אתה רואה למה הבאתי את הכיבוד? בבקשה, זה להודות לקדוש ברוך הוא. אני מתוך הג'ונגל, הייתי צריך להיות ארוחת ערב לקניבלים, איך הקדוש ברוך הוא שמות יוריד לי גשם, בחיים לא דיברתי איתו. רבותיי, תקשיבו טוב, יהודי רחוק ביותר, שנראה שאין לו שום קשר. הקדוש ברוך הוא בתוך מעמקי הג'ונגל, שומע אותו, מוריד גשם לכושים, מפחידים, אימתניים, בשביל מה? שאותו יהודי יראה שאבא שומע אותו. לכל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, יש קשר ישיר לקדוש ברוך הוא. פתח את הפה, תדבר. אבא מצפה לתפילה שלך, לדיבור שלך איתו. תדבר. ברגע שתדבר, תקבל. כולנו, רבותיי, נפתח את הפה שלנו לכבוד בורא העולם, נדבר עם אבא שבשמיים, ובעזרת השם, כל אחד ואחד מאיתנו יקבל כל משאלות ליבנו לטובה ולברכה, אמן כן יהי רצון.